מצטרף לחודש מילואים אל הבקעה לשמוע בישובים. שחררו אותי הבוקר וחזרתי לצועה לחיות סוף סוף בבית יחד עם המשפחה, אבל הגשם הוצף מיממה ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לבוא, את עבדתי שבדרך לצורה. עייפתי ורעבתי 30 יום, שמעתי יום ולילה קור וחום, 6 שעות ש"ג ועוד 4 בפטרול. מענות קרב אכלתי, כמה עוד אפשר לסבול, אבל הגשם הוצף ביממה ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לבוא, את עבדי שבדרך לצועה. חיכיתי פה בגשם כבר שעה, רטוב לגמרי עד הגופייה. יש הורים בנעליים והמים נכנסים, עדין הכל למען מכנסיים יבשים, אבל הגשם הוצף ביממה ואין כל דרך חזרה. רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לבוא, את עבדי שבדרך לצועה. סוף סוף קיבלתי צו לטקס פטור, לא יוצא לו מילואים no more. ישב כל יום בבית עם אישה ובן ובת, כשיש חדש אבל לי לא כל כך אכפת. אם הגשם הוצף ביממה ואין כל דרך חזרה, רוצה לשוב הביתה, אני לא יכול לבוא, את עבדי שבדרך לצועה, את עבדי